سيرو طاقه بتنافع عم جامع طاقه طاقه اوكي ماشي از بالنسبه للمودم יש كل اي كويس خاطر بالكار تترصان بالكار عشان ما بيجيش كيلو ايش لي عشان خبطات كيف ما شيء يصير اوكي خبطات ببانيك ابو زين انا عشان مبين كيلو شيء ان سيبا وبعدين انا كيلو مش بانيك مش خبطات אם היית מבין מה הסיבה, היה יותר טוב. זאת אומרת, אני מבין שאין סיבה. אני מבין שאין סיבה. כי אתה לא מבין מה הסיבה שיש. נכון. אם היית אומר, אני מבין את הסיבה, אז אולי היית מסתדר. אבל אתה אומר, אני לא מבין אפילו מה הסיבה. נכון. זאת בדיוק הסיבה שיש. יש משהו מודחק. זאת אומרת, בגלל שאני לא מבין? לא, אני אומר, בן אדם שאומר, תראה, אני אפילו מבין שאני לא אמור לפחד, זה בדיוק הסיבה שהוא מפחד. הוא לא מבין למה הוא מפחד. כאילו, כדי לא לפחד, אתה צריך להבין למה אתה מפחד, ואז לאזן את זה. אבל אם אתה לא מבין למה אתה מפחד, אז אתה תמשיך לפחד. ככל שזה נראה לך יותר לא הגיוני שאתה מפחד, ככה זה מגדיל את הסיכוי שתמשיך לפחד. כי זה אומר שאתה לא מכיל, אתה מדחיק את הפחד. אז הוא ממשיך להתבטא. אבל אם אתה מבין למה אתה מפחד, אז לא היית מפחד. אולי. אחרי חשבתי שאולי אני כאילו רוצה להרשים אנשים או לראות טוב בעיניהם, וגם כשאני חוקר עם עצמי, אז אני לא מרגיש שאני רוצה לראות טוב בעיני מישהו, כאילו גם את זה אני שואל. אז אז אני שואל את עצמי, אז למה בעצם אני נכנס לחרדה? שנייה, אז קודם כל תבינו בעיקרון. הוא אומר שהוא מפחד ממשהו, והוא אומר, אני מבין שזה לא הגיוני לפחד. הוא כאילו אומר לי, תראה, אני בעדך, אני מבין שזה לא הגיוני לפחד. אבל כשהוא אומר לי, אני בעדך, אני מבין שזה לא הגיוני לפחד, הוא בעצם נגדי. כי אני מנסה להסביר לו שזה כן הגיוני לפחד, ושאף אחד מכם לא רוצה לפחד. יש משהו שהוא רוצה, הוא לא... יש שתי הצדדים, לא, יש את הצד לפחד, ויש את הצד לא לפחד. אבל עכשיו, הוא מנסה שאני אגרום לו לא לפחד. אז הוא כאילו אומר לי, תראה, עשיתי לך את העבודה קלה, אפילו אני חושב שאני צריך לפחד. אבל זה עשה לי עבודה יותר קשה. כי אם הוא מבין למה הוא צריך לפחד, אז זה יותר קל לגרום לו לא לפחד. אבל שהוא אומר, לא, מה, אני לא יודע, אני אומר לך, בדקתי וגידי שאני לא צריך לפחד בכלל. למה אני לא צריך לפחד? למה שאני אפחד? רגע, חכה, לא משנה, זה לא נושא עכשיו. אני מסביר, אני לקח חשיבה, שאם הוא לא מבין למה הוא עושה את זה, ככל שזה נראה לו יותר לא הגיוני, כך יותר קשה לי לאזן אותו. כי זה בעצם סוג של הדחקה. מה שאתה לא מבין, לא צריך להבין. מה אכפת לך? סתם, באמת אני מדבר. מה, אם אתה לא מבין, אל תבין. לא חייב להבין. אולי אתה לא מבין. אין לזה פתרון. אין לזה פתרון. לא מבינים, ממשיכים, מה שהם תופסים, תופסים. זה הכל. מה שאמרות תופס? מה שתובנת, הבנת, מה שלא הבנת, שכח. מה אכפת לך? מה שתשכח. סימי, אתה מבין? אז בסדר, אז זה לא קריטי. תחשוב שאם זה, תחשוב שאני. לא קריטי. אני אציל. אוקיי, עכשיו תראה, אני רוצה לתת לך פתרון מהיר. אתה מגיע ל... זה בהומור, זה חצי הומור, ותבין אותו, אתה יכול ליישם אותו בדמיון ואז הוא יעבוד לך. אתה צריך לבוא לחצרות שם עם ארגז עגבניות רקובות, ולפני שאתה מתחיל את ההרצאה, אתה מחלק עגבניות ואומר, תזרקו עליך. אחרי שזרקו עליך, אתה מנקה, אתה אומר, טוב, עכשיו אני יכול לדבר. תזרקו, זה כבר זרקו את העגבניות. אתה מבין? כאילו, אחרי שזה קורה, אז כבר אין לך את הפחד. אין לך את הפחד. כאילו, מה, אין לך, זרקו את ההגבניות. מה, מה יכול להיות? עכשיו תסתכל. בעיקרון... זה היה? מה? גם היה. כן. עכשיו, אתה לא חייב להגיד את זה. תגידו תעמוד, דמיין שזורקים עליך הגבניות, דמיין את הכי גרוע, ועכשיו, אוקיי, זה כבר קרה, זה כבר מאחורי, עכשיו אפשר להתקדם קדימה. זה הרעיון. עכשיו בוא... עכשיו זה ירקן דווקא. מה שאומרים שאם אני אומר את התבואה הפיסית שאתה יודע כמה חרדות להתחיל איתה, תבין את המחרדנת. זה היה טוב. כן, אבל אז לא בטוח שתרצה אותה. אבל אתה לא תהיה חרד. לא, אבל בוא נגיד שאתה רוצה להתחיל עם אישהי, נגיד שאתה רוצה עם אישהי, תדמיין שהיא לא רוצה, תחיל את זה, ועכשיו תנסה לדבר איתה כבן אדם, לא מתוך אובססיה שהיא חייבת להסכים. כי אם אתה אובססיה שהיא חייבת להסכים, אז אם היא לא תסכים, תחשוב שהיא לא רוצה, אז בא לך סתם לדבר איתה. כן, אבל יש פה מחיר. מחיר זה שנותנת באמת מההישג, לא... יש מחיר לכל דבר. בסדר, נכון. קראתי את התג מחיר. נכון, תג מחיר.
אוקיי, עכשיו בוא נדבר יותר לעניין. עכשיו, בוא נניח שאתה מרגיש לפי מה שאתה מבין. מבין אפילו בתת מודע, אם אתה מבין משהו בתת מודע, אתה מרגיש אותו, בסדר? עכשיו בוא נניח שאתה עומד לדבר. מה אתה מפחד? שמה? בוא תדמיין את הסיטואציה. בוא נגיד שאני נגיד... תאר את הסיטואציה. נגיד שאני אגרגר או אשכח מה שרציתי להגיד. מה אומרים לך? מה אתה צריך לעשות? אומרים לך, תעמוד ותדבר? לא, נגיד, אתה צריך להכין איזושהי פרזנטציה, איזושהי הרצאה, וצריך לעשות בפני כיתה של 50-60 איש איזושהי סדר השעה 20 דקות, נגיד. בשפה אחרת, גם בשפה אנגלית, נגיד. אוקיי? אז אתה פוחד שמה שאיתך אתה תשכח, כי אני שולח לך, זה פאניקה, חרדה. אוקיי, ואז? ואז אתה תרגיש רע. אתה לא רוצה, אני לא רוצה להרגיש רע. רגע, למה שתרגיש רע? כי? כי לא, כי לא עמדת במשימה. נכון. או כי הם לא... ביחס לעצמך, כי לא עמדת במשימה ששמת לעצמך. כן. אוקיי, אז עכשיו סינדלת את עצמך, למה? כי אתה, אם תיקשר אתה תרגיש רע, כי לא הצלחת, ואתה גם מרגיש רע מזה שאתה לא מסוגל לעשות את זה, במשנה הצדדים. כן. כאילו, אתה גם מרגיש רע מזה שאתה לא מסוגל לעמוד במשימה שלך לתת את ההרצאה, ואתה לא נותן את ההרצאה כדי שלא תרגיש רע אם לא תצליח לעשות אותו. כאילו, איכשהו... אוקיי. אוקיי. עכשיו, אוקיי, זאת הסיבה באמת, היחידה. אז בוא נפרט אותם ונבדוק אם אין עוד סיבות. אז בוא נבדוק. עכשיו אתה נגיד, עולה על הבמה. אוקיי. מה זה יהיה טוב בעיניך, מה זה יהיה רע עבורך? אם יש תרחיש, אתה עומד על הבמה, זה טוב, זה רע. מה זה טוב, מה זה רע? טוב זה שהכל ילך חלק, אני אזכור במה שרציתי להגיד, והכל יצליח ממך לעשות. ורע זה שכמו שאמרתי קודם, שאני גרגן באמצע, שאני... מה זאת אומרת גרגן? מה קרה גרגן? שנגיד מרוב חרדה, אתה מתחיל לא לדבר ברור, אתה מתחיל לדבר לא אמינים. אוקיי, נגיד שתלחה, נגיד שתראה מישהו שהוא נרדם, ואז אתה תיפגע, ואז אתה פתאום תגרגן. דווקא אני מעדיף שכולם ינדמו, אני פוחד מתגובות אחרות יותר. אוקיי, מה נגיד שתלחה? נגיד שמישהו פתאום, מה יקרה? אתה יודע, כל התגובות של הזלזול, דברים נעשו כזה. על מה זלזול? על זה שאתה מתנהג בצורה מוזרה, אתה חרד, אני דבר שאתה רוצה להיות חרד מבחינתם, מהתפיסה שלהם. שהם הרגידו למה הוא חרד. כאילו... ולמה אתה חרד באמת? זה מה שאני מנסה לדבר, אני רוצה להבין את עצמי, למה? לא, אבל אתה הבאת טיעון, תקשיב, אתה הבאת, תראה, אתה אמרת, תתרכז, אתה אמרת שאם אתה מחרד מכך שלא תעמוד במשימה. נכון. זה כמו שאתה יכול להגיד, אני מפחד ללמוד משהו, כי אולי אני לא אצליח בלימוד. זה שלך מול עצמך. אבל פה תוספת עוד משהו, אמרת, אתה מפחד מאיך הם יגיבו. נכון. אז זה שונה, זה כבר לא אני מפחד. לא, כי אתה ניסית להציג את זה, אני לא אכפת לי מהקהל, אכפת לי מזה שאני מול עצמי לא אצליח לשאת את זה שלא הצלחתי לסיים את המשימה. כן, אבל כשהם מגיבים בצורה מסוימת, זה משפיע על איך שאני מסתכל על עצמי. מה מפחיד אותך יותר? שאתה לא תהיה מרוצה מעצמך, או שהם לא יהיו מרוצים ממך? בוא ניתן לך דוגמה, לדוגמה, תגיד שאני אומר לך, תיתן הרצאה והחדר ריק, אין אנשים. אוקיי. עכשיו, גם יכול להיות שאתה תגיד, אני מפחד, כי אולי אני לא אצליח, אולי אני מבלבל, ואז אני אהיה בדיכאון מזה שאני לא מצליח לעשות המשימה שאני רוצה. זה גם, כאילו, מהצד שאתה מפחד לגלות שאתה לא מספיק מוכשר, אז אתה גם יכול לפחד לתת הרצאה מול מצלמה בעיקרון. נכון? כן. יפה. אבל עכשיו, השאלה היא, האם אתה מפחד? אם עכשיו הוא מחד, יצב את האנשים החוצה. אז אני לא מפחד. אבל אתה לא מפחד להיכשל לגלות שאתה לא מספיק מוכשר? בוא נניח שנגיד עוצרנו את האנשים ונתת את ההרצאה. ואם תיכשל, איך אתה תרגיש? גם תרגיש גרוע? השאלה מה זה אומר להיכשל? להיכשל פירושו שאתה תתחיל לדבר, נגיד התחלת לדבר לוידאו, ואחרי 5 דקות שכחת מה רצית להגיד, התחלת לדגם, בלקאוט, לא יודע מה רציתי להגיד, נלחצת ממשהו וזהו. עכשיו תתאים, זה ידקר אותך? זה יעשה לך רע? לא, תראה. זאת אומרת, שזה בכלל לא מציג לך שתיכשל. מציג לך שהם מחשבו שאתה נכשל. זאת האמת, לא? כי אם היית אומר זה יציג לי גם כן, אז גם אם היית אומר זה יציג לי, לא, זה שזה יציג לו זה ברור. אבל אם זה יציג לך, עדיין זה מציג לך יותר. זה לא אותה מידה. אבל כל שכן, שאתה בכלל אמרת, זה לא יציק לי. אמרת את זה. זאת אומרת, מה שמציק לך, זה לא שאתה תגלה שאתה לא מספיק מוכשר, אלא שהם יגלו שאתה לא מספיק מוכשר.
נכון? כן, אבל אני לא מבין למה זה מציף לי. זו שאלה אחרת. לא, אבל קודם כל נבין מה אתה לא רוצה שיקרה. הבנתי, כן. תסביר מה הבנת. הבנתי שאם אני משהו אני עומד, פשוט הרצאה לבד, אני נותן הרצאה לבד, כשאני לא מצליח, אז לא אכפת לי. זאת אומרת, אכפת לי פחות מאשר לעמוד מוקל ולהיקשר. מבחינתי יותר אכפת לי מה הם חושבים, כי כשהם תופסים שנכשלתי מאשר הם תופס שנכשל. אני אתן לך דוגמה, אם נגיד, הוא מה אכפת לו בכלל? הוא בא, אומר להם, אתם רוצים לקלל אותי, תקלל אותי, אני אקלל אתכם בחזרה. אוקיי. זה אני. נכון. אני אמר. אחרי זה הוא משל עשר סיגרי. כן. כן, סיגרי. כן, רק אחרי זה הוא מחפש בפייסבוק, אלה, קיללו אותי. לא חייבים כולם. שיקללו, שיקללו. כן, טוב, בוא נמשיך. תגיד דוגמה שלי, תראה. בוא נגיד, ניקח לך דוגמה, אני רוצה לחדד לך, חברים, אני רוצה לחדד. בוא נגיד, ניקח בן אדם דתי, שלומד באלוהים, שהוא מפחד לפעמים יותר מאלוהים, מה שהוא מפחד ממה יגידו. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שהוא קורא בתורה, אתה יודע, שבן אדם קורא בתורה בבית כנסת, הוא גם מפחד שהוא ייקשר, ואם פתאום אני אשכח את ה... אתה יודע, כי לקרוא בתורה, אתה רוצה לדעת את זה. כן, אתה צריך לעשות את זה באיזה מנגינה. אתה אומר, אם פתאום אני אשכח איזה מנגינה, כי לא כתוב. כי לא כתוב לך את ה... אתה יודע את זה? תאמין, אתה תבין. לא כתוב, אתה צריך לזכור. אני אומר את זה באמת. איך שלא עכשיו, אבל מה שיכול נגיד לקרות אצל בן אדם דתי, נגיד שהוא יגיד, אני בכלל לא אוכפת לי מה הם יחשבו. אני עומד מול אלוהים, ואני לא רוצה שאלוהים יגלה שאני לא מספיק מוכשר, אתה מבין? עכשיו, אבל אתה אומר, לא, אני לא מפחד מעצם זה ששכחתי את דברי התורה. אתה אומר, אני מפחד מזה שהם יגלו ששכחתי את דברי התורה. זה הבעיה. כן. אוקיי. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, זה, דרך אגב, זה די פשוט. בוא נצא לך קו חשיבה. בעיקרון יש לך רצונות, ויש איזה רצון אחד שהוא חזק מכל הרצונות. נגיד הרצון להרגיש טוב, נניח, בסדר? עכשיו, אתה מניח, מאמין, שאם בצדק או לא בצדק, שאם הם יגלו שאתה לא מספיק מוכשר, זה יגרום לך לא להרגיש טוב בצורה כלשהי, ולכן אתה מפחד שלא תרגיש טוב. זה הסיפור. כן. אז בוא נבדוק מה האמת. עכשיו בוא נחיל מה איתך, נגיד שאתה עולה לבמה ומתחיל לנאום. מה יכול לקרות דבר גרוע? שתגמגם, שפתאום יהיה לך חם, פתאום לא יודע, ושכחת הכל. כן. ואז מה יקרה? כאילו בוא נפרק, מה יכול לקרות? אז קודם אתה אמרת, אני אגלה שלא מספיק מוכשר. אבל גילינו שזה לא מה שהכי מטריד אותך. נכון? כי תכלס, יש הרבה דברים שאתה עושה, ואתה יודע שיכול להיות שלא תצליח, תתגלה שאתה לא מוכשר. ואתה אומר עם עצמי, אני אסתדר. נכון? את האמת. כן. למרות שגם יש הרבה דברים שאתה לא עושה, כי אתה לא רוצה להיות שאתה לא מוכשר. גם זה יש, יש דברים שאתה מפחד. אתה אומר, אני לא יכול לסד את המחשבה שאני לא מצליח, אני לא אנסה בכלל, אפילו מול עצמך. כן. אוקיי, אבל בוא נדבר עכשיו עליהם. אז מה יכול לקרות? בוא נוריד את זה לרמה המעשית, לא הדמיונית. המעשית, האמיתית. תוציא הכל החוצה, מה יכול לקרות? נגיד אני אקמגן, שכחת הכל. יותר קרוב.